שלום חברים וברוכים הבאים לגיימי. היום נדבר על ההרפתקה החדשה בכיכובו של גוש השומן המתוק בעולם, קירבי והארץ הנשכחת. כן, העיגול הוורוד חזר לחיינו והוא הגלגל מאי פעם בהרפתקה התלת-ממדית הראשונה בסדרה. האם קירבי צלח את המעבר מהגיימבוי לסוויץ'? בואו נתחיל. בקירבי והארץ הנשכחת, הקירבסטר החמוד נשאב לחור שחור ומוצא את עצמו ואת חבריו החמודים לא פחות, הוואדל דיז, בעולם חדש ומסתורי הנקרא עולם חדש. הגיוני בסך הכל. כעת על קירבי לצאת לעולם הפוסט-אפוקליפטי ולמצוא את דרכו הביתה על ידי חקירת טירות עתיקות, מרכזי קניות נטושים ועוד מספר לוקיישנים שלא ציפיתי לראות במשחק. בדרך הוא ילחם בבוסים, יציל את חבריו הוואדל דיז וכמובן יפעיל את פיו האלסטי כדי לשאוב כל דבר חי, צומח ודומם. אם אתם חובבי פלטפורמרים תלת-ממדיים סטייל מריו אודיסי או בנג'ו קזויה האגדיים, קירבי והארץ הנשכחת בדיוק בשבילכם. היכולת הראשית של קירבי היא שינוי צורה על ידי שאיבת אויבים והעתקת היכולות שלהם. בדומה לזריקת קאפי במריו אודיסי, רק עם יותר דגש על קומבט מאשר פלטפורמינג טהור. בכל זאת לקירבי יש את היכולת לרחף בקלות לאן שתחפוץ נפשו. לנינטנדו יש דוקטורט ביצירת עולמות קסומים עם מסכים צבעוניים ואין סוף חפצים מנצנצים שרק מתחננים שמישהו יאסוף אותם. וקירבי הוא עוד טעימה מהנקטר המתוק. כל שלב בששת העולמות בהם נבקר במהלך ההרפתקה הראשית פלוס עוד כמה באנד גיים ייקח לנו כמה דקות בודדות לסיום. בניגוד לעולמות במריו אודיסי בהם ניתן להתרוצץ שעות רבות בחיפוש אחר ערכים. אך העובדה שכל עולם מציג טוויסט מגניב לגיימפליי ובסיומו נחשפות משימות סודיות אשר מספקות תמריץ לחזור ולהשיג 100% גורמת לכל עולם להרגיש כמו חטיף מהיר ומספק. במקביל לחקירת העולם, קירבי יעזור לחבריו לפתח את בסיס האם החדש, וואדל די טאון. העיר מתחילה בקטן, עם אולם קולנוע ובית בו קירבי יכול לנמנם ולהחזיר את כוחותיו. אך במקביל להתקדמות שלנו בהרפתקה, העיר תמשיך ותתפתח ותכלול מספר חנויות, מכונות פרסים, מיני גיימים שונים כמו דייג, או משמרות מלצרות אכזריות בזמן עומס, קולוסיאום בו נילחם בבוסים מחוזקים תמורת פרסים, והכי חשוב, חנות נשקים. בה נוכל לשדרג את כל אחת מהטרנספורמציות השוות של קירבי לגרסאות יותר ויותר חזקות ומגניבות. כדי לרכוש את השדרוגים נצטרך לאסוף בלופרינטס החבויים במסכים השונים, כוכבים משלבי בונוס המפוזרים במפת העולם והרבה מטבעות. אז מי שלא ייקח את הזמן ויחקור כל עולם ביסודיות עומד לפספס לא מעט תוכן והרבה יכולות חדשות ועוצמתיות. מעבר ליכולת הקופי הבסיסית של קירבי, קירבי יפתיע אותנו עם שרירי לסת גמישים מאי פעם ויוכל לשאוב חפצים גדולים כמו קונוסים, מכונות שתייה ואפילו מכוניות שלמות ולהפוך באופן זמני לצורה חזקה במיוחד שתשמש אותנו במציאת מקומות סודיים והבסת אויבים בקלילות. הטרנספורמציות המתקדמות האלה ניתנות לשילוב עם יכולות אחרות. בליית חישוק מתכת ענקי תהפוך את קירבי לטבעת מהלכת שנושפת רוח חזקה, ואם נעלה על סירה נוכל להשתמש ביכולת הרוח כדי לשוט במהירות ולהרוס קירות ואויבים המובילים לעוד הוצאות ווואדל דיז חבויים. אז דיברנו על הגיימפליי, מה לגבי הגרפיקה והסאונד? אחד מהדברים המבאסים בלכתוב ביקורות למשחקי נינטנדו סוויץ' היא שלמעט מספר משחקים בודדים, הגרפיקה ברוב משחקי הקונסולה לא מרשימה במיוחד. אפשר לתרץ את זה במגבלות חומרה, אבל מריו אודיסי הראה לנו שזה לא באמת המקרה. אני שמח לבשר שקירבי והארץ הנשכחת הוא אחד מהמשחקים היפים ביותר של הסוויץ'. המודלים, הטקסטורות והתאורה במשחק נותנים לו פוליש שנדיר לראות בקונסולה המזדקנת. ומוכיחים פעם נוספת שניתן לייצר משחקים מהממים לסוויץ' וכל מה שצריך זה קצת רצון והשקעה. לתשומת לבכם גיימפריק, אחד הדברים הכי חשובים מבחינתי בפלטפורמרים זה הפסקול שלהם. סדרת קירבי ידועה במוזיקות מעולות, אך לאחר רצף משחקי נינטנדו בהם קיבלנו פסקול גנרי וממוחשב לא ידעתי למה לצפות. לשמחתי, המנגינות זכירות, נעימות ומוסיפות המון לתחושת ההרפתקה, ויש אפילו שיר נושא לא רע בכלל שמתנגן בתחילת המשחק ובסיומו. לצד כל הטוב הזה, קירבי והארץ הנשכחת לא חף מבעיות. השליטה בקירבי עצמו דורשת קצת הסתגלות.
סגנון הלחימה מקרוב של קירבי גורם לנו להיפגע בקלות מבוסים ואויבים שלא ניתן לשאוב אותם. מכניקת התעופה שלו קצת מסורבלת ולא מאפשרת פלטפורמינג מדויק, ובאתגרים מסוימים מצלמת המשחק רחוקה מדי מהאקשן וקשה לעקוב אחר מיקומו של קירבי מהמסך או לכוון בצורה מדויקת על מטרות רחוקות. אבל בכללי, קירבי משחק קל ברמות, אז הדברים האלה ממש לא עומדים למנוע מכם לסיים את המשחק וליהנות. לסיכום, קירבי והארץ הנשכחת היא עוד הרפתקת נינטנדו קלאסית מהסוג שלעולם לא יימאס. בעוד שהשליטה לא מדויקת כמו במשחקי מריו, המסכים כלילים וקצרים, ואם אתם חובבי משחקי יריות אכזריים, לא בטוח שתתחברו לסגנון האולטרה חמוד של הסדרה. אבל גיימרים חובבי הרפתקאות ייהנו מכל אחת מה-10 עד 15 שעות משחק, בהם מסכים מעוצבים ומגוונים, סודות ופאזלים מתוחכמים, סאונדטרק מדהים וגיבור כל כך מתוק שהחיוך לא ירד לכם מהפנים לרגע. אנחנו צריכים עוד כאלה נינטנדו. מתי נקבל עוד משחק בסדרת דונקי קונג או לפחות איזה מריו אודיסי 2? אבל בינתיים קירבי פה והוא ממתק של ממש. אז זו הייתה ביקורת גיימי לקירבי and the Forgotten Land. לעוד מלא ביקורות של משחקי נינטנדו סוויץ' כנסו לפלייליסט נינטנדו. ואם שיחקתם בקירבי, כתבו בתגובות מה חשבתם על המשחק. אהבתם את הסרטון? לא לשכוח ללחוץ על כפתור הלייק וירשמו לערוץ אם אתם חדשים. ביי חברים!